שלום לכם ילדים חמודים. תנחה הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה זה? לא שומעים אתכם. בוקר טוב ילדים חמודים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? ברוך השם הכל בסדר. תודה רבה. ואז השם נתן מכה נוספת. מכה הבאה נקראת מכת ארוב. באו חיות מכל העולם והגיעו למצרים. חיות טורפות ומסוכנות. אתם מכירים חיות טורפות? אז אני אגיד שם של חיה ואתם תגידו לי איזה קול היא עושה. מוכנים? כן. בואו נראה. אריה! המצרים פחדו, ואז הגיעו קופים, והגיעו זאבים, ואז הגיעו נחשים, והגיעו ג'ירפות וקרנפים וכל מיני חיות מפחידות ואריות ונמרים וזאבים ושועלים ותנים וכל מיני חיות, והם באו והפחידו את המצרים. אפילו נכנסו להם לבתים, פתחו את הדלת מהחלון וכל החיות נכנסו והפחידו. דובים גדולים וכך כל מיני חיות באו לפרעה. אבל פרעה הסכים להוציא את בני ישראל ממצרים? לא, לא. את ישראל לא שולח, הם יישארו לעולמים, עם של עבדים. ואז, אחרי שפרעה לא הסכים לשלח את בני ישראל, הוא קיבל מכה נוספת. מכת דבר. ילדים, מה זה מכת דבר? דבר זה דיבורים שכל היום מדברים? דיבורים. בכלל לא, בכלל לא, מכת דבר. ודיברו, זה לא שדיברו ודיברו, זה שטויות. מכת דבר זה מכה, זה מחלה, שכל החיות מתות. הנה אני אראה לכם פה. החיות של המצרים מתו, אבל של בני ישראל לא מת, לא מתה אפילו חיה אחת. הנה תראו, החמור שלו, של המצרי מת, וגם הפרה, עם הכבשה, והנה הסוס. אבל החיות של בני ישראל לא מתה אפילו אחת. פרעה הסכים לשלח את בני ישראל? לא. את ישראל לא אשלח, הם יישארו לעולמים, עם של עבדים. תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה. להתראות ילדים מתוקים. להתראות. שלום.